שתמיד תהיי בצד הנותן ולא בצד המקבל. מכירה את הברכה הזו? אנחנו רגילות לחלק את העולם בצורה חדה לשניים, אלו שיש להן בין הנותנות, ואלו שאין להן בין המקבלות. אבל פרשת השבוע באה לנפץ לחלוטין את ההנחה הזו. בפרשה שלנו מופיעה מצוות מעשר עני. בניגוד לחוקי המס, שם אם את לא מרוויחה מספיק, יש לך פטור ממיסים. בהלכה הזו אין פטור. התורה לא מבחינה בין החקלאי הגדול שיש לו טונות של סחורה, ובין האדם הפשוט שיש לו עץ אחד או שתיל בודד. למה השם מצווה לקחת מעשר גם ממי שיש לו בקושי שתיל בודד? כי מאחורי ההלכה הזאת מסתתר סוד עצום. אין אדם בעולם שאין לו שליחות. אין אחת שאין לה מה לתת. השתיל הבודד הוא משל לחוזקות המדויקות שהקדוש ברוך הוא טבע בך. הוא נתן לך מתנות, כישרונות, חיוך או יכולת הקשבה, כדי שתשתמשי בהם לעשות טוב בעולם. אז בפעם הבאה, שאת מרגישה שאין לך מה לתת לחברה, או שאת קטנה מדי, תזכרי בשתיל הבודד. הקדוש ברוך הוא מאמין בך, הוא טבע בך כוחות ייחודיים, ויש טוב שרק את יכולה לתת לעולם.